קוראים לי נועה קווינט ואני מהאוניברסיטה העברית בירושלים. התחדש לי לראות כמה גורמים יש בקהילה וכמה דעות שונות יש פה, באמת, למרות שאני גרה בירושלים כל החיים שלי, התחדש לי לראות באמת כמה אנשים עובדים פה. למדתי גם על הקהילה שלי באמת לראות כמה אנשים עובדים וכאילו פועלים לקראתה ומנסים לגרום לחזון שלהם להתממש ולבוא לידי ביטוי. ואני חושבת שמשהו שבאמת לקחתי שאני יכולה לעשות גם בבית, אבל זה להשתמש באוכל שלי יותר טוב, לנסות, נגיד היום החמצנו כרוב, אז אני באמת יכולה לעשות את זה גם בבית ולוודא שאני שומרת על האוכל. מהמם, תודה רבה. לכולם, אני איתי מודפיה חי, בכיתה י' 16. בסמינר למדתי לא מעט על החשיבות, בעיקר של עמק הצבאיים שאנחנו נמצאים בו עכשיו, כראות ירקות בירושלים, כמרחב שנייה אחת לחיים והטבע לשגשג. מבחינת קהילתיות למדתי בעיקר על החשיבות של איך מתייחסים למקום של ישראל, למרחב שמסביבנו. זה כמו בעצם הבית שלי ושלכם ושל כולם, ושמתייחס לזה כמו בית וגם מרגיש כמו בית. זה היה נורא חשוב. מהמם, תודה רבה. רגע, עכשיו אצלכם דת, גזע ומין, כל הכבוד. שלום, אני מוחמד חלילי מתעשיית תל חי. אנחנו עכשיו מצילים מזון ככה שאנחנו לא זורקים אותו לפח, אך מצילים אותו ויכולים להשתמש בו שוב ולאכול אותו. ואני חושב שאפשר כאילו להעביר את הרעיון הזה לכל הכפרים שלנו כאילו בחברה ולהשתמש בה ככה שאנחנו תורמים לחברה ומצילים המזון. שלום, אני מבחוס ואני מתל חי. אתמול למדתי על רב תרבותיות והיום אני למדתי ממש הרבה על טבע ועל הצלת אוכל. אני אריאל סורי בתל חי, ובעקבות הסמינר שעברתי ביומיים האחרונים אני מרגישה כאילו התחברתי יותר לשמורות הטבע ולמדתי שאני צריכה להעריך אותם, גם את האלה שבצפון, ואני מרגישה מחוברת יותר לכל התהליך הזה של ליצור ולשמר שמורות טבע. אני ירדן מאודיסיית תל חי ולמדתי על החשיבות של טבע בעיר ועל שיתוף פעולה ועל החשיבות של שיתוף פעולה בין קבוצות שונות ובתוך הקבוצה. הדר מאוניברסיטת תל אביב, אני גרה בפתח תקווה, והיום פה בעמק הצבאים למדתי באמת את החשיבות של טבע בתוך העיר ואת החשיבות של שימור עירוני. שלום, אני זיו שוקד מאודיסיית בן גוריון. בעקבות מה שראינו בטיול אפשר לראות שבאשקלון אנחנו יכולים לפתח את הטבע והקיימות בעיר בעקבות לקחת נוער ואנשים ועוד אוכלוסייה למקומות הטבע שיש לנו באשקלון, ונשמח לפתח אותה. אני עומר גבסו מבאר טוביה מתוכנית אודיסאה, ואני חושב שכדי לשמור על איכות החיים שלנו אנחנו צריכים לעודד קיימות בנושאים כמו מחזור ושימוש בתחבורה ציבורית כדי להפחית את הפגיעה שלנו בסביבה שבה אנחנו חיים. שלום, אני איתן שבת מדימונה ואני לומד באוניברסיטת בן גוריון. בסמינר למדנו על המושג רב תרבותיות. זה מושג שאומר שאנשים מתרבויות שונות ועם דעות שונות יכולים לחיות זה לצד זה. אני חושב שאנחנו כחברה חייבים לאמץ את הרעיון הזה של הרב תרבותיות, וכך נוכל לחיות בסביבה שהיא יותר מכילה ונוחה לכולם. אני וליד רעד מקלונסווה מתוכנית אודיסאה, ואני חושב שבשביל לשמור על איכות חיים טובה יותר צריך לחזק את מודעות האנשים למחזור ולתת לדור הצעיר בבתי הספר הרצאות על למה קיימות חשובה ואיך כל אחד יכול לעזור ולשמור על סביבה. טוב, רגע, אולי מישהו יעזור לי. Okay.
אהבתי לטייל עם החברים, אהבתי לטייל ברחובות של ירושלים, ובסך הכל היה די כיף לדבר עם אנשים ולבקר מקומות חדשים שלא הייתי בהם. נהדר. משהו בנושא החברתי מצא חן בעיניך במיוחד? כשהגענו למקום הזה של השכונות, אז אהבתי את ההרצאה השנייה. הבנתי, של הבחור על היוצא אתיופיה. כן. נהדר, תודה. זה היה ממש קול. הייתי שמח יותר אם היינו זורקים אותנו לחוליות שהיינו מדווחים נגד לך, ואז היינו מסתובבים בנחלאות או משהו, היינו מסתובבים בירושלים ופוגשים אנשים ומדברים איתם בעצמנו ומנסים ללמוד את המידע בעצמנו במקום שאתה תדבר ותעביר את המידע שאנחנו ננסה לרדוף אחריו. אוקיי, והאם היו דברים או משהו שמצא חן בעיניך בתוך הסיור של היום הזה? משהו שהרשים אותך? הבחור שדיבר שם, דיבר איתנו בקיבוץ הזה. אוקיי, בקיבוץ ראשי. כן, אז הוא מכיר את מו קיצור, ומו קיצור הוא חבר מאוד קרוב של המשפחה שלי, אז... יפה. הוא דיבר מאוד דומה. מאוד דומה, אוקיי, על הכיפק. הסמינר של כיתות י' באודיסאה היה ממש כיפי. היו לנו סדנאות מהממות, הכרנו הרבה מקומות בעיר והכרנו גם תרבויות חדשות. המדריכים היו מעולים, דניאל ממש כאילו המדריך הכי טוב שהיה לי בטיול, באמת. והוא תמיד, הוא המדריך הראשון בחיים שלי שזוכר כל השמות והוא לא טועה אף פעם, וזה קצת מפתיע, אבל ממש אהבתי את זה. וגם למדנו הרבה דברים חדשים, למדנו על התרבות האתיופית הרבה דברים, וגם על העולים חדשים וצורת המבנים, איך היו מבנים של העולים חדשים, איך הם היו, איך העולים חדשים היו ואיפה הם היו גרים, וגם למדנו על מקומות בירושלים ועל אזורים גיאוגרפיים מסוימים, וזהו. מישהו דרומי לרחובות? באר שבע מישהו? אני. באר שבע, קדימה, באר שבע, קדימה. אני דרומי. יאללה. בוא עכשיו באר שבע. מה זה דרום? מי בכפר סבא? פה זה צפון, שם זה דרום. איך הולך בסמינר? פחד למצלמות אחרי שתחיית כל כך הרבה זמן. איך הולך בסמינר? הולך אחלה, הולך נהדר, למדנו המון, ראינו המון קהילות, הרבה מגוונים, הרבה אנשים, הרבה דעות. מה למדת על החברה החרדית? למדתי שהיא כן בועה כמו שחשבתי, אבל לא הבועה שחשבתי שהיא. זה הרבה יותר מסובך, החיים של האדם הפרטי במגזר החרדי הם הרבה יותר שחור לבן בעצם. כן, הם קצת שחור לבן. הוא לא יכול באמת לעשות מה שהוא רוצה, הדעה שלו לא נחשבת כל כך, רק הדעה של הרבי, של הרב שלו, או של שיבה שלו. הם לא מתגייסים כי זה פשוט... אני אחזור. עניין של דת מול לאום מאשר נטילה, כאילו שוויון בנטל ולימוד תורה או כאלה. זה פשוט הרבה עניין ערכי ובזהות שלהם, וזה זהות שהיא בועה בעצם. תודה. מה התחדש לך בסמינר? אני למדתי דברים חדשים על הגרעינים, וידעתי הרבה על העולם שלהם לפני. עכשיו אני חושב שזה יותר מבין, אני יכול לגבש את עצמי דעה. מה אתה יכול להגיד שאתה לוקח איתך לקהילה שלך מהסמינר? לנסות טיפה יותר להבין את השונה, וכאילו לא לראות מה שכאילו אני יודע על קהילה חרדית נגיד, אז לא לקבל את זה שכולם ככה וכל הקהילה היא ככה, אלא באמת לנסות להבין איזה הבדלים יש, אולי אני לא מודע אליהם, ואיזה דברים לא חושפים אותנו אליהם. היי בנות, משהו חדש שהתחדש לכם מהסמינר? היה לכם מעניין היום? כן. הרגשתם שזה היה מגוון, התכנים שהראו לכם היום? אני חושבת שזה היה ממש פותח
פותח את העיניים לראות כאילו חרדים, חבר'ה שחיים בתוך החברה החרדית, והם חרדים, הם מגדירים את עצמם חרדים, אבל הם לא כאילו אותם אנשים חסומים ואטומים שחשבנו שהם פתוחים ומכירים גם אותנו. כן, אני חושבת שגם אם רוב מה שאנחנו רואים בטלוויזיה זה נורא כאילו החרדים הכי קיצוניים שגידו אז נמות ולא נתגייס וכל זה, ואז לראות את הצד היותר נחמד אי אפשר להגיד. כן, תודה רבה. מה אתם אומרים על ההדרכה בסמינר? אחלה הדרכה. היה מה? נהנינו מאוד, היה מעניין. היה כיף. במיוחד כאילו... מה אתה חושב, רן? לא, היה ממש מעניין. למדנו ועשינו כאילו, כל הפעילויות, זה היה שילוב של פעילויות וזה והתנדבות, למדנו כאילו מה החברה, אנשים מגילנו בחברה החרדית עושים. יש לי שאלה, איך היה בירושלים? איך היה להיות בירושלים? נהניתם מהעיר? הייתי במלא מקומות שלא הייתי בהם אף פעם, ולמדתי מלא על ההיסטוריה של העיר ועל ההיסטוריה של המדינה. ומי ידע שבספרייה הלאומית יש 16? רובוטים. ללא חמסן. גם היה אוויר רובוטי, אנשים חמסן. טוב. למדתי כזה, כאילו, לא יודע, חייבתי גם אבל כאילו זה כזה נטו, כאילו, לא להיות כזה, כדי לדעת כלשהי, אבל זה לא עושים יותר, שזה גם הגיוני עכשיו למה יש דבר כזה מבחין דתי, זה לא היה כאילו, אז כאילו, כן. ואז באמת יש מגוון דעות בקהילה שלנו בישראל, שזה לא כאילו, כי אני גדל עם הקהילה שלי שכולם אומרים את אותו דבר וכולם יש להם את אותם דעות ודעות כאילו די דומות, ואני למדתי פה בסמינר הזה שכאילו זה לא רק הדעות שלי שהן לגיטימיות ושהן כאילו בתוך החברה שלנו, דווקא יש הרבה מגוון שלא כל כך ראיתי ועכשיו כאילו היה לי את ההזדמנות לראות איתם. ומה אתה יכול לעשות למען הקהילה שלך? אז נראה לי ששתי הדברים הגדולים שלפחות עברנו עליהם בסמינר בנושא הזה, אחד הוא כאילו התנדבות, כן, כאילו לגייס כספים או אוכל, כאילו לתת צדקה, או כאילו מה שאנחנו עושים זה לגייס מצרכים למען אנשים שיש להם כאילו שאין להם אוכל והם צריכים בשביל פסח, אז זה משהו שאפשר לעשות. גם עבדנו על כאילו כל הזה עם איחוד מה התחדש לך בסמינר? התחדש לי כל הראייה למה חרדים חושבים ואיך חרדים בעצם מתנהלים ביום שלהם, דברים שלא ידעתי על חרדים ודברים שחושבים לי. אוקיי. ומה למדת על קהילתיות במרחב הציבורי? למדתי שחשוב לתרום ולקרוא את האחר וללמוד לפני ששופטים מישהו. אוקיי. ומה אתה יכול לעשות למען הקהילה שלך? יכול להתנדב יותר, לשמוע את כל הצדדים של כולם לפני שאני מדבר, לפני שאני עושה, ובעיקר לתרום גם מהעשייה שלי וגם מעצם ההקשבה. תודה רבה. אז ענבר, בעצם מה למדת בסיור? בסיור אני למדתי על הנשים המשפיעות שהגיעו מהשכונה הזאת בירושלים, ולמדתי שנשים יכולות לשבור את תקרת הזכוכית, והעיר ירושלים, בגלל שהיא בעצם הוא בעצם שיקוף של המדינה, היא יכולה להראות לנו איך נשים יכולות לפרוץ בחברה בכללותה.